רותם. רותם. רותי הרותם. רותם הבוטן. רותם בוטן. רותי הרותם. שנה נתפיל ניסים לתפוס אותם. ככה, שנה במיקרופון. רותי הרותם. רותי. אני הולכים לבוא מלא לשון. רותם? לוז, מי זרק את זה? מי הביאו? אני. איזה ענק שלי. קחו. קאי, קאי. אתה הרגת אותו? למישהו יש לו את זה? קוננו מישהו בא. לא, נו, דביל. תרגו אותו, תרגו את מי שלידי, תרגו אותו, תרגו אותו. הנה, אוקיי, תרגו. הדשוט, הרגתי. מישהו יכול להחיות אותי? לא. רותם, תרוג את מי שפה. הוא מת. היי, היי, יורים עליי, רותם. רותם, צא, צא, צא. רותם, צא, רותם, עכשיו, רותם, מהר. קורך. או, הוא לא, רותם לא, ממש. טוב, רותם, בוא, רותם! רותם, זריז, רותם, אותי, רותם, אותי. אתור, אתור קודם. רותם, זריז, אתור. סגור דלת. סגור את הדלת, אתור. סגור את הדלת! עזוב, עזוב. כמה חיים? ארבע. רותם, סגור את הדלת, אחי אותי. אור, סגור את הדלת. ושים טראפ, אני יודע שיש לך טראפ. אתה מבין שעכשיו יש לי יותר חיים ממה שהיה לי אחרי ההתחלה. אני מפחד לצאת. יש פה מישהו, היה פה מישהו בגן, בלמעלה. שיט. אה, לא משנה.